חיכינו כמה חודשים טובים עד שהשימוע נגמר. השימוע נמשך הרבה חודשים, אבל תוצאתו היא טובה, כי מח"ש עשתה נראה עבודה יסודית, והוגש כתב אישום חריג בחומרתו לדעתי, וטוב שבחיפה יתקיים משפט. אני מקווה שהמשפט הזה ייגמר, כפי שהשופט אמר, מיום ליום. המקרה הוא מקרה חמור. בית משפט שלום בשלב של המעצר אמר דברו, מח"ש אמרה דברה, הגיע הזמן שגם הדרג הבכיר במשטרה, שר המשטרה, מפכ"ל המשטרה, יאמרו דברם באשר ללקיחת אחריות.